שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27 באוקטובר 2016. אז היום יש לנו ירח שחור בשמיים עד השעה 5 אחרי הצהריים, אז הוא נכנס למאזניים ומביא איתו אנרגיות שקשורות למערכות יחסים, קשורות להתייחסות שלנו אל אנשים אחרים בחיים שלנו, ולדרך הראייה שלנו, של מה שחסר לנו ואיך אנחנו בעצמנו צריכים להשתנות. הירח השחור הזה, היום הזה, הוא לא טוב לפגישות ראשונות, להתחלה של דברים חדשים. חוץ מזה, האנרגיה בו היא אנרגיה מצוינת. ירח שחור זה לא זמן לפחד ממנו, זה רק לא זמן להתחיל דברים חדשים. הירח הזה עדיין, אף על פי שהוא שחור, עושה יוד ביחד עם סרס וג'ונו. מה שזה אומר לי, זה שאנחנו לא צריכים לבקש יותר מדי מהאנשים סביבנו היום, אנחנו צריכים להעריך את האנשים סביבנו, במיוחד את אלו שאיתנו בסוג של מערכת יחסים ארוכת טווח. אנחנו צריכים להוקיר אותם על מה שהם נותנים ומעניקים בחיינו, ולהסתפק במועט יותר היום. זה לא אומר שצריך לוותר על עצמנו, זה לא אומר שצריך לשכב על המזבח ולהקריב, אבל זה אומר שצריך לדעת להוקיר ולהעריך את מה שכבר יש לנו בחיים. הערב מאוד נחמד עם התחברות מחדש למה שחשוב לנו באמת בחיים, בדמות משושה לווסטה, לאש הקדושה שלנו, ואחרי זה יש צמידות ליופיטר לאורך הלילה שתלווה אותנו גם מחר בבוקר, שהיא נהדרת באופן כללי להרגשה טובה, לאופטימיות, אבל היא גם יכולה ליצור לנו חלומות מאוד מעניינים היום בלילה. מרקורי בתוך לב ליבה של השמש במצב שנקרא קזימי, זה הזמן לתכנן את איך שאתם רוצים שהחיים שלכם ייראו בעתיד ואת ההחלטות קדימה להמשך הדרך. וונוס נמצאת במרובע לדרקונים, מה שאומר שמי שאנחנו במערכות יחסים עכשיו, הטיפוס, השחקן שאנחנו משחקים בתוך מערכת היחסים, מערכות היחסים השונות שלנו בחיינו עכשיו, יש לזה השפעה להמשך הדרך, השפעה ארוכת טווח. הימים האלה הם ימים של בחינה ופרשת מים. מהבחינה הזאת, יש לנו אפשרות להשתנות, להשתדרג, להשתפר. אז למה שלא ניקח אותה? תודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.